שלום לכולם, בסרטון הבא נעביר לכם הדרכה קצרה לטעינה של חוט ניילון בקסטה, בטעינה אוטומטית של סטיל, שנקראת קסטה אוטוקאט 26-2C. בעצם מה שנוח ופשוט בקסטה הזאת זה שאין צורך לפתוח את המכסה ואת הליבה על מנת להשחיל חוט מחדש, זה מתבצע בצורה חיצונית ואוטומטית, ועכשיו בדיוק אני אראה לכם איך. שמים בקסטה, אתם רואים שיש בליבה פס לכל האורך ויש שני חצים על המכסה של הקסטה. שמים את החץ בדיוק מול שני החצים, לוקחים את חוט הניילון ומשחילים אותו פנימה דרך העינית של הקסטה. כאשר הוא יוצא מהצד השני מתחילים למשוך אותו, צריך להקפיד שמושכים לאורך שווה של שני החוטים. כאשר אנחנו מסתכלים ורואים שזה באורך שווה, אנחנו מתחילים לטעון את החוט פנימה. יש לנו כאן חצים על הקסטה שמראים לאיזה כיוון הסיבוב, משתמשים בארבע אצבעות ומתחילים לסובב. לוחצים פנימה ומסובבים. לוחצים פנימה ומסובבים. מאוד חשוב, לא צריך לפתוח את הקסטה, החוט לא בורח תוך כדי הטעינה. הגענו למצב כזה, אפשר אפילו עוד טיפה. נותנים משיכה קטנה, זה נועל את הסיבוב, ואפשר לצאת לעבודה. מאוד נוח, מאוד פשוט, מונע הרבה הסתבכויות בשטח מניסיון שלנו, וממליצים לכם להשתמש בה. מקווים שעזרנו.